היי, עינב ומותק, מה שלומך? בסדר. איך עם המורה החדשה? בסדר. כן, אתה מסתדר בשיעור החשבון, היא עוזרת לך? כבר לא קוראים לזה שיעור חשבון. מה זאת אומרת, כבר לא קוראים לזה שיעור חשבון? לא יודע, היא שינתה את זה ליסודות המספרים. טוב. ומה היא עושה לכם בשיעור החברה? היא גם מנגנת באורגנית? לא. אבל יש לה גיטרה, ואתמול עשינו שיעור ליד הנחל ושרנו שירים. אה, רק יצא לריסקי? לא יודע, הלכנו איתה. ומה, היא נחמדה? נחמדה, אבל לפעמים קצת רעה. אז היא נחמדה או רעה? רעה. ו... טוב, יאללה, לך לבית ספר חמוד שלא תאחר. ביי. ביי. דש לכיתה. עוד עם הקפה ביד, אה? כן. מה נשמע? מה נשמע? לא נשמע. עברנו עוד ביקורת אצל המפקחת, שבוע הבא טקס חנוכה. הכל כרגיל, גיל. טוב, יש עוד אנשים שצריכים לעבוד היום, אה? תגיד, קצנר, צריך אולי עזרה עם הטקס חנוכה? כי היה לי איזשהו רעיון, אולי... בסדר, לילי, תודה. זה באמת ממש לא אכפת לי. אין צורך. וגם יש את המערך שיעורים הזה שסיפרתי לך. אני לא מבין את זה, את בשנת שבתון. מספיק, תנוחי. תלכי לטייל. שנה הבאה, תחזרי בכוחות מחודשים. יהיה בסדר. בסדר? יאללה, שיהיה לך יום טוב. יום טוב. Now all you have to do is to fold down the wings. So you take one of these and you just fold it downward, and there you go. You have your paper crane, and then you could have a standing paper crane. So later on, the folds get a little more difficult. אני בדרך לצורחניה, זוזי בבקשה. את עומדת לי באמצע הדרך. אבל למה את קוראת המודעות שלי? מודעות התעלו במקומות היהודיים לכך, כפי שנקבעו מראש על ידי מזכירות הקיבוץ. נו, באמת. החברים מכבדים במשך שנים את הנהלים, ואז באה לילי וממציאה את הגלגל מחדש. דבורה, אני... זה לא רפובליקת בננות פה. לקיבוץ הזה יש חוקים. נו, דבורה, למה את עושה את זה? למה את עושה לי את זה? למה אני עושה מה? גונבת לי את העבודה. את לא תגברי אותי כל כך מהר.
אף אחד לא קובר אותך, ואת, אל תרימי עליי את הכל. זה נראה לך הגיוני שגם את תתני שיעורים פרטיים? למה? גם על זה כתוב משהו בתקנון? למה שלא תנוחי קצת, תיסי קצת לחופש? בשביל מה את צריכה לעבוד? אולי תנוחי את ותיסי לחופש? בשביל מה את צריכה לעבוד בפנסיה? זה לא אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. הקיבוץ הזה קטן מדי בשביל שתי מורות פרטיות. אז בואי נתחלק לפי שכבות. אני לא יכולה להגיד איתך שום דבר. אבל זה התלמידים שלי. הם לא שלך. הם גם לא שלך. טוב, תזוזי מהדרך. זוזי, זוזי, זוזי. לא, נמאס לי, בסדר? נמאס לי מהשקט הזה ומזה שאין לי מה לעשות בבוקר. נמאס לי. נמאס לי לא לעשות כלום. ולי נמאס מהמקל האידיוטי הזה, ונמאס לי מהקלנועית הקקמייקה הזאת, אבל זה מה שנשאר לי לעשות, ואת לא תפריעי לי בזה. בית ספר יחכה לך לשנה הבאה. אל תתני לשנה הזאת לעבור לך. Thank you.